רמלה, בירת ג'ונד פלסטין, היא אחת מהערים העתיקות ששרדו בארץ ישראל מימי הביניים ועד היום. רמלה הייתה במשך רוב ימי השלטון המוסלמי העיר הגדולה והחשובה בארץ. נתוני הגיאוגרפיים המצוינים והיותה ממוקמת בצומת דרכים בינלאומי הפכו אותה לתחנת מעבר הכרחי לכל אלו שביקשו לעבור ממצרים לסוריה ומנמל יפו לירושלים. סיפור המטמון מתחיל עם הקמת מחלף בכביש 431 בין המושב מצליח לעיר רמלה, במרחק כ-3 קילומטרים מחומות העיר רמלה העתיקה. קבלן העבודות גילה שרידים עתיקים במהלך בדיקת הקרקע השגרתית. מיד נעצרו העבודות. צוות ארכיאולוגים בניהולו של אלכסנדר און הוזמנו על מנת לחפור במקום ולבדוק האם יש ערך ארכיאולוגי משמעותי לשרידים שנמצאו בקרקע. החפירות החלו, ובהדרגה נחשפו סימנים ופריטים המאפיינים את התקופה האסלאמית הקדומה, לרבות התקופה הפאטימית. השושלת הפאטימית היא שושלת שיעית ששלטה במגרב, במצרים ובאזור הלבנט בין השנים 910 עד 1171. תחת חסותם הפכה האימפריה הפאטימית עם בירתה החדשה בקהיר למרכז מסחרי ותרבותי של העולם המוסלמי, כשהיא מקיימת קשרי מסחר ענפים מהודו ועד המגרב וממערב אפריקה ועד ביזנטיון ואיטליה. התקדמות החפירה הובילה לגילויים של יותר ויותר פרטים ומתקנים המעידים על המקום כאזור מסחר ומלאכה. במקום נתגלו תעלות ניקוז ובורות מים בעומק של 10 מטר, כלי חרס גדולים ששימשו לאחסון נוזלים, פסיפס, תבליט בערבית קופית קדומה, כפות שקילה, מספר מרשים של תכשיטי כסף וזהב מדהימים ביופיים ומערכות חדרים אשר לפי הערכה שימשו כחנויות. הממצאים עברו ניקיון ראשוני בשטח ולאחר מכן סומנו וקוטלגו לפי השכבה והאזור בו הם נמצאו. החפירה התקדמה כמתוכנן עד שבוקר אחד, במהלך עוד יום שגרתי של חפירה בחלקו הדרום הערבי של האתר, בתוך אחת החנויות, נתקל הארכיאולוג אלכסנדר און בקד חרס קטן. סביבת הקד נחפרה בזהירות מרבית, והקד הוצא בשלמותו. הקד צולם בשטח לצורך תיעוד ראשוני, ונלקח על ידי רוברט קול, עוצר המטבעות של רשות העתיקות, למעבדת הסיטי, שבתוך בית הספר לרפואת שיניים באוניברסיטה העברית בירושלים. בדיקת הסיטי מאפשרת לחוקרים להציץ על פנים הקד, ולגלות האם מטבעות הזהב שנחשפו בחלקו העליון מעידות על המצאותם של מטבעות זהב בשער הכלי. הקד הונח בזהירות מרבית בתוך מתקן הסריקה המתקדם, והסריקה החלה. החוקרים נכנסו אל חדר הבקרה על מנת לצפות בתוצאות. כעבור מספר דקות, התגלה על גבי צג המחשב תצלום אקס-ריי של הקד. בתצלום ניתן היה לראות בבירור שהקד מלא עד לתחתית. בשלב הבא, בעזרת השימוש בהדמיה תלת-ממד, רצו החוקרים לדעת מה מרכיב החומר המצוי בקד. על גבי צג המחשב הופיע הקד בתצורה תלת-ממד. מן ההדמיה היה ניתן להבחין במעטפת ירוקה, היא השכבה הקרמית, השטח הפנימי בצבע הכחול, העיד על המצאותו של חומר מתכתי. בהדמיה ניתן לראות בבירור שהצבע הכחול ממלא את כל חלל הקד הפנימי. משמעות הדבר שהקד מלא כולו בזהב. לאחר שלב הסיטי, נלקח המטמון לפתיחה וזיהוי במעבדת רשות העתיקות בירושלים, המקום אליו מגיעים כל הממצאים מהחפירות, שם הם נבדקים, משוחזרים, מקוטלגים מחדש ומועברים אל הארכיאולוגים והחוקרים של רשות העתיקות להמשך מחקר. קד נמסר למשמרת, אשר הניחה אותו בעדינות תחת זכוכית המגדלת על מנת להוציא את המטבעות בדיוק מרבי, ובעבודה עדינה תחת עיניהם הפקוחה של רוברט קול ואריאל ברמן, מומחה למטבעות התקופה הפאטימית, חשפה ראיה ויניצקי המשמרת את המטבעות בזה אחר זה, תוך שמירה על סדר הוצאת המטבעות לפי הגובה והמיקום בקד.
המטבעות הונחו במגש הממוספר והועברו לזיהוי ראשוני אצל חוקרי המטבעות. המסקנות שעלו מהבדיקה היו ברורות. לפי התאריך של הטבעת המטבעות, נמצא שהמטבע הכי מאוחר הוטבע בשנת 1078, הממקם אותו על ציר הזמן בין רעידת האדמה הגדולה שפגעה באזור ב-29 למאי 1068, ושבמהלכה נהרסו חלקים גדולים של רמלה ונספו יותר מ-15,000 מתושביה, לבין שנותיה האחרונות של התקופה הפטימית וכיבוש העיר בידי הצלבנים בקיץ 1099 במסעם לירושלים. בזה אחר זה הוצאו המטבעות. עם סיום הוצאת המטבעות השלמים, סונן החול שנותר בקד, ובתוכו נמצאו חלקי מטבעות קטנים אשר שימשו לכסף קטן באותם הימים. בסופו של הסינון, ולאחר ספירת סך כל המטבעות, הגיע מספר המטבעות ליותר מ-300, פי 2 ממה שהחוקרים סברו כשהחלו לפתוח את האוצר. נתון מדהים זה ממקם את הממצא כאחד המטמונים הפטימיים הגדולים ביותר אשר אי פעם נמצא בארץ ישראל בחפירה במצב שלם. עכשיו התגלה לעיני החוקרים אושרו האמיתי של המטמון. סך הכל משקל המטבעות היה כ-400 גרם. אוצר אמיתי, בהתחשב בעובדה שמשפחה באותם הימים יכלה לחיות בסכום של 2 דינרי זהב במשקל 4 גרם כל אחד במשך יותר משנה שלמה. התגלית האמיתית של האוצר היא שמרבית המטבעות הם קטנים יותר, חצי, רבע, 1/8 דינר, ואפילו חיתוכים קטנטנים לתשלומים יומיומיים. הדבר מאשש את העדות ממסמכים בני התקופה, כמו הגניזה הקהירית, על השימוש הכללי במטבעות הללו בידי כל אוכלוסיית האימפריה הפטימית. מבט מקרוב במטבעות מגלה בפנינו עולם עשיר. המטבעות באו מכל רחבי האימפריה הפטימית, מחופי טוניסיה וסיציליה, מרמלה עצמה ועד לטריפולי שבצפון לבנון. יש כאן גיוון צורני בעיצוב המטבעות, בדיוק הקליגרפי של האותיות, באיכותו המעולה של הזהב, ובשלל הכתובות המעללות את האל ונביאו לשליטי הממלכה בשמות ותארים רבים. כל אלה מעידים על הפריחה התרבותית יוצאת הדופן בחצרות חליפי האימפריה הפטימית, אשר יצרו חלק מיצירות המופת של הציוויליזציה המוסלמית, כמו גם המטבעות הללו אשר התגלו מחדש אחרי כמעט 1,000 שנה בעיר רמלה.